שלום, אני איתי שקולניק, היוצר של סמארט-סייל, מערכת CRM חכמה שתוכננה לעזור לכם לסגור יותר עסקאות בפחות זמן. בואו נתחיל עם לוח הבקרה. כאן תוכלו לראות תמונה מהירה של העסק שלכם, כמה לידים פתוחים יש לכם, כמה עסקאות נסגרו החודש, וכמה הכנסתם עד עכשיו, הכל בגרף ברור של סך ההכנסות החודשיות. לצד הגרף תוכלו לראות סקירה חודשית של כל העסקאות שנסגרו וסך ההכנסות. מתחת לגרף תמצאו את אחד הפיצ'רים הכי חזקים, 3 הלידים הכי חמים שדורשים טיפול מיידי כדי שלא תפספסו אף הזדמנות לסגור. ועכשיו תראו איך המערכת מציעה לכם מכירות חוזרות. סמארט-סייל מזהה אילו לקוחות יכולים לקנות שוב וממליצה לכם איזה שירות או מוצר כדאי לכם להציע בהתאם למה שהלקוח קנה ומה שהמערכת יודעת שהכי מתאים. נעבור לעמוד הלקוחות. כאן אתם יכולים לראות את כל הלקוחות שלכם ולהיזכר בכל שיחה, עסקה או תהליך שעברתם איתם. יש גם פיצ'ר ייחודי של תובנות AI. המערכת ממליצה לכם מה לעשות עם כל לקוח, מה להציע, איך להתקדם ומה יהיה הצעד החכם הבא. בואו ניכנס לכרטיס הלקוח. הכרטיסים כוללים שדות מותאמים אישית כדי שתוכלו להגדיר בדיוק את מה שחשוב לעסק שלכם. בלשונית המשימות תוכלו ליצור משימות ידניות, אבל כשמחברים את זה לוואטסאפ, זה הופך לעוצמתי באמת. גם תזכורות לעצמכם וגם תזכורות אוטומטיות ללקוח, כדי שהוא לא ישכח שום פגישה, תהליך או הצעה. כל תובנת AI יכולה להפוך גם למשימת AI, כולל תאריך ושעה, וזה יוצר מערכת משימות חכמה שמובילה אתכם להצלחה. בלשונית העסקאות תוכלו לעקוב אחרי כל מחירה, גם אם יש כמה עסקאות עם אותו לקוח. בתקבולים תוכלו לתזמן הודעות אוטומטיות ללקוחות שחייבים לכם כסף, כדי לוודא שלא תשכחו לעדכן אותם והכסף ייכנס באמת בזמן. בתפוצה תוכלו לשלוח הודעות וואטסאפ לרשימת לקוחות שלמה, מבצעים, תזכורות וכל הודעה חשובה שיש לכם לבשר להם. אם אהבתם את מה שראיתם, אתם מוזמנים להירשם עכשיו ולהתחיל. יש מסלול חינמי שאפשר להתחיל איתו, ואפשר תמיד לשדרג כשמרגישים לכם. היכנסו עכשיו למערכת להרשמה מיידית.